בשנים האחרונות הפך העיר לסבוס ממוקד תיירות אטרקטיבי למקום המפלט של מאות אלפי פליטים מסוריה וממדינות אחרות במזרח התיכון ובאפריקה. מאז סגר האיחוד האירופי את שעריו לפליטים לפני כשנה, נתקעו אלפים מהם באי שהפך למעין בית כלא ענקי. שתי תנועות נוער ישראליות, יהודית וערבית, יצאו בפרויקט מימון המונים שמטרתו להקים בלסבוס בית ספר לילדי הפליטים. לאחר שגיוס הכסף הוכתר בהצלחה, הם יצאו לאי היווני כדי להגשים את החזון. כתבת דסק המגזין, שני חזיזה, ליוותה אותם. תחקיר נועה בורשטיין. أنا اسمي عمر من سوريا من مخيم اليرموك. مخيم اليرموك وصلكوا هناك ضرب؟ شفتوا الضرب؟ ايه عند خالتي اجا اول طيارتين هليكوبتر ضربوا علينا اول صاروخين انفجروا كل عيلتي ماتوا بس ضلينا نحن لحالنا جدي وعيلتي كلهم ماتوا. הגענו ללסבוס בעקבות תוכנית של המשלחת היהודית-ערבית של חברי תנועות הנוער, השומר הצעיר והג'יהאל, בשיתוף ארגון הסיוע נתן, שהחליטו להקים בית ספר ומרכז חינוכי לילדי הפליטים ביוון. זה החדר מורים שלנו, כאן הולך להיות דוכן הרשמה, שההורים יוכלו להירשם. את הכסף הם אספו בפרויקט גיוס המונים ברשת, ואחרי הכנות ארוכות הגיעו לכאן. How is it going? Good? This is my homework. לחברי המשלחת ובראשם יאיר לייבל, כולם אנשי חינוך ופעילים מתנועות הנוער, היה ברור למה הם חייבים לקחת חלק במסע הזה. זה משהו שהוא כל הזמן בשיחה שלנו כיהודים. איפה האחריות שלנו? לחשוב על זה שלפני 60 שנה שם היינו, וזה מרוץ שליחים, כאילו של מעבירים את לפיד הפליטות מעם לעם. בבית הספר הזה נמצאים בעיקר ילדים סורים, אבל לא רק. המקום הזה הוא מיקרוקוסמוס של כל הזוועות שמתרחשות על הגלובוס ברגעים אלו ממש. מעיראק, איראן, אפגניסטן ועד קונגו. זה לא עוד פרויקט הומניטרי, זאת שליחות חינוכית של ממש. בבית הספר שנמצא במתחם אפי פמילי שמשמש מרכז קהילתי גם למשפחות, גם המורים עצמם הם פליטים. You remember the first time we met? Yeah. We were playing basketball together. Exactly, yeah. And you were completely not good in basketball. אמני וסלם הגיעו לכאן מהמציאות המדממת בסוריה. מונילס איבדה את אביה ואחיה בפיצוץ של מחבל מתאבד. עבדולה, מנהל בית הספר הישראלי, שהיה עיתונאי ומחנך באפגניסטן, נרדף על ידי הטליבן בגלל פרויקט להעצמת נשים שקידם. אחרי ששותף שלו לפרויקט נרצח, הבין שהוא פשוט חייב לברוח. והשאיר מאחור את אשתו ובנו התינוק. And as you know that in Afghanistan there's still war about 40 years. In Afghanistan, basically in Kabul, you don't know who is a bad guy and who is a good guy. So I afraid from that side. And I left my country. יש פה 850 ילדים שלא הולכים לבית ספר כבר מעל שנה וחצי. אנחנו פה כדי לתת מענה חינוכי בתוך מציאות חינוכית שאף אחד לא לוקח עליה כמעט אחריות. תדמייני משפחות שההורים תקועים פה 11 חודשים לא עושים כלום. בסך הכל אנחנו ביוון, ומאוד יפה פה, ומקסים. ואז באמת רואים את המחנות. אנשים חשבו שהם מגיעים עם אסירות, ושיבריחו אותם דרך טורקיה, וזו תהיה תחנת מעבר. על פי הנתונים של אמנסטי, מאז 2011 יותר ממיליון פליטים ומהגרי עבודה שטפו את חופי יוון. רק באי לסבוס, שבו חיים כ-90,000 תושבים, עברו בשש השנים האחרונות כ-630,000 פליטים. על פי הערכות, היום נמצאים בלסבוס כ-4,000 פליטים. רובם מרוכזים בשני מוקדים. הגברים במתקן מוריה, אם תרצו, מקבילה של מתקן חולות אצלנו. המשפחות והילדים במחנה הפליטים קרת הפה. משם מגיעים בכל בוקר המורים והתלמידים לבית הספר הישראלי.
What is your name? My name is Rihanna. And how old are you? 8. I have 4 sisters and 4 brothers. And you miss your friends in Afghanistan? Yes. You want to go there? No, we can't go Why not? because we can't go but in Afghanistan fighting. אני חושב שהאתגר הכי גדול שלנו זה בתוך המציאות הזאת לייצר לב שבתוכו החיים פועמים. לא משנה מה קורה, יש בו שיעורים, יש פה כיתה יפה עם ציורים ועם דברים. ליצור עוגנים בתוך מציאות שמשתנה בלי הפסקה. اسمم مونیلاس یک سال میشه که ما آمدیم از افغانستان. به نظر من نمیخوام که اسرائیل است و مسلمان است یا چیست. ما همو پلانی که داریم یعنی هم درس که دارم ما میخوایم که برای تمام مردم همیشه کمک کنم. لا الحمص صحيح. لا البطاطا. لا البطاطا. لا بس اصفر انت. עומר בן ה8 היה רק בן שנה כשבסוריה פרצה מלחמת האזרחים. בפשטות מצמררת של ילד שלא מכיר מציאות אחרת, הוא מספר את סיפורם של עוד מאות אלפי ילדים פליטים. ילדים שברחו ממלחמה. شو هاي الدوائر اللي عم ترسمها؟ هاي شبابك. جينا بالملعب كانت الموج عالي كنا بردانين. وخفتوا؟ كنت دايما بس أول شيء سمعت رصاصة قمت. רוב הילדים שמגיעים מבני 8 או 9, הם יודעים רק שהיו בסירה והם הגיעו לפה, אבל כל מה שקורה הם לא מודעים לכל הסיטואציה שהם נמצאים בה. הם חשבו שהם הולכים להיות רק חודש או חודשיים ואז הם נוסעים לאתונה, מאתונה הם צריכים לנסוע למדינות אחרות, הם לא מודעים לזה בכלל. لمين مشتاق كثير؟ لخالتي. لمين كمان مشتاق؟ كلنا خالاتي. كلين عايشين خالاتك؟ وخاله وجده مشتاق له أكتر شيء. مين جده؟ جده إنه جده القذيفة مات. جده عليه. אני לא יכול לראות ילד קטן שנמצא במצב כזה ולא יעזור לו, לא לתת לו דברים שיתנו לו לחייך לפחות, או לשכוח את כל מה שהוא עבר. ילדים שאיבדו אנשים בדרך. מדברים על זה? המורים מדברים איתם על זה? אתם מדברים איתם על זה? הם מציפים את זה? ילד בן 12 לא רוצה לאבד את החוויה שלו. ילד בן 8 לא רוצה לאבד את החוויה שלו. אבא שלי בגיל 12 התאבד. התהליכים המשמעותיים שלי סביב הדבר הזה התחילו בגיל 18-19. המטרה שלנו פה זה לא לאבד איתם את החוויות שלהם. המטרה שלנו פה זה לאפשר להם מרחב של חיים וצמיחה אל מול כל הדברים שהם עברו. עכשיו, הדברים עולים. כשעושים פעילות ציור, אחד הדברים הראשונים שהילדים יציירו, זה הם יציירו את הסירות, והם יציירו אנשים טובים בים, והם יציירו אנשים רעולי פנים רצים עם רובים. לפני יומיים טבעה ספינה של 16 פליטים בחוף הצפוני, בסדר? יכולת להרגיש על כל האי איך הסטרס עולה. זה לא שילדים רצו פה ודיברו על זה, אבל פשוט מרגישה את הסטרס באוויר. אנחנו לא נציף את זה. החיים שלהם מספיק מורכבים בלי שאנחנו נציף את הזוועות שקורות כאן. אנחנו נהיה כאן לשים לב אם הילדים רוצים לדבר על זה. Hello. How are you? I'm fine, thank you. They're really hard time trusting the Afghani people. Because you know, they say that an Afghan, you can trust him, but if he's annoyed, he will kill you like this. אפשר להיות ציניים לגבי השאיפות של החבורה הזאת לנסות להשפיע בתוך מציאות מורכבת ומסוכסכת על חיים של אנשים. ואפשר, דרך העיניים של עומר, להבין עד כמה משמעותי וחסר המפגש הנדיר הזה בין אנשים שבאו במקומות שונים. عمر انت تعرف من وين انا جيت؟ من تركيا. لا انا من وين جيت؟ من فلسطين. يائير من وين؟ من فلسطين. اسرائيل يائير. لا فلسطين.
ليه مش من إسرائيل؟ لا من إسرائيل بس أصله في فلسطين مو؟ لا هو من إسرائيل. أصله من إسرائيل. לפגוש ולבלות במשך של תקופה עם אנשים מהארצות שהם נחשבים לאויבים שלנו. לראות את התגובות שלהם, לראות את הפנים שלהם מתרככות. יש משהו בלחיות פה עם האנשים ובלפגוש אותם שעושה סדר בראש בזה שכל האנשים פשוט רוצים לחיות את החיים שלהם. רוצים לגדל את הילדים שלהם, רוצים לעסוק בחלומות שלהם.